ילדים של שנות ה-2000 כתבה ריקי זקן. אנחנו ילדים של שנות ה-2000, למדנו מהי מגפה, ראינו טילים בשמיים, ואיך פחד מביא דמעות לעיניים. מה אתה לקחת? ומה אנחנו נספר על שינוי אפשר? להתגבר. הדלת הסגורה נפתחת וכולם נושמים בנחת. חלק שמעתי, הם אמרו בקול. אם עברנו את זה, נעבור את הכל. זה לא סתם קרה, כלום לא סתם קורה, ואם כך זה, אז לפחות ננסה להפיק משהו טוב מזה. נהיה הראשונים לומר, גם הפחד נגמר, היה שיעור נהדר. נתגבר, לא נרשה למצב להתהפך. נשמור על איפוק, לפעמים על שתיקה, כי אנחנו רוצים שלום ולא מלחמה. נהיה הראשונים לומר כן לשינויים. ללמוד מרחוק זה נחמד, אפילו רק ליום אחד. על גלים גבוהים עולים, כי אנחנו יכולים. אנחנו ילדים של שנות ה-2000. נהיה הראשונים, נהיה מוכנים ללמוד מהחדר או ללמוד בחצר, ללמוד לבד עם ספר או ללמוד עם חבר. להיות שמח, כי בכל רגע כשאתה שמח, אתה מנצח. השינוי מחכה לכולם. בפתח נזרע ויצמח לנו פרח. יש ארץ, יש שמיים, ביניהם יש אותנו, הילדים של שנות ה-2000.
אתה שייך, כתבה ריקי זקן. אתה שייך, גם אם אתה לא מרגיש כך, כל כך. אתה שייך. אתה חלק מעם, חלק ממשפחה. אתה חלק מכל מי שאוהב אותך. אתה תצא אל העולם, כי הוא קורא לך גם. גם לך קורא העולם לצאת החוצה, לבדוק מה חדש. האם קיץ? האם הסתיו? ואם הסתיו זה מה שקורה עכשיו, אז אני מאוהב. עלי שלכת אשר צנח, מתייבש סתם כך, לא ישוב לעולם. כי ישוב עלי חדש, נשר נינוח ונעים עם שירת הציפורים. תרגיש חופשי שייך, להתבונן סתם כך, באביב ובחורף המבורך. לעולם הגדול אתה שייך. הכל עבר, הכל עובר, כתבה ריקי זקן. סוף הסערה הפציע, טוב שכבר סוף הגיע. בכינו, קיווינו, חיכינו, חיכינו, שבשמיים יבינו, שכולם יאמינו, שנגיד. עבר כל שכחנו, הורדנו מסכות, זרקנו, מרגישים איך השתחררנו. רוצים להפליג, לטוס, לעוף, רוצים להזיז את הגוף, לרקוד ולשמוח ולא להתבלבל, לפתוח הכל ולהסתכל, איך הכל נינוח, איך הכל זורם. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים ולשכוח מהר. הכל עבר, הכל טוב, אפשר, אז אולי תעבור. נתחבק כי אפשר, נתחבק כי מותר, נחיה את היום, נתפלל למחר. הכל עובר, הכל עבר, כל זה נגמר, תהיה מאושר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, תהיה מאושר.
הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, אז תהיה מאושר.